טאי בישראל? באה לבקר? היא באה לבקר, היא גרה בשנתיים האחרונות בלוס אנג'לס, יחד עם בעלה וביתה הקטנה בת השלוש. היא הגיעה לארץ לכמה ימים, וכמובן מתוכננות לה כמה הופעות. מחר יש לה בזאפה בתל אביב, וביום שני הולכת לחמם את אלניס מוריסט. כן, מדהים. אז בואי נפנה אליה עכשיו. ערב טוב, נינית. ערב טוב, הילה ואודי. אז נינית, תגידי, בסולם נניח של 1 עד 100, עד כמה את ניגשת להיות המחממת של אלניס? כן, זה מאוד מרגש, כי לא בגלל שהיא אלניס, אלא בגלל שהשירים שלה באמת היו אבן דרך מאוד חשובה. היו פסקול בחיי הצעירים יותר. לא שעכשיו אני מבוגרת, אבל אתה יודע, כשהייתי קצת יותר צעירה, וזה סוג של בשבילי, זה להיפגש עם העבר ולהשלים ולאהוב, וגם השירים שלה כל כך טובים, ולהיות על במה אחת איתה, זאת אומרת, לא לצידה, אבל בוא נגיד שאנחנו נחלוק את אותה הבמה, זה נורא כיף, זה נורא כיף. אין מצב לאיזה דואט משותף שלכם? אולי תפתיע, אולי כן, אני לא יודעת, נראה. אם היא תהיה רוק אנד רול מספיק ותבוא ותגיד לי לבוא איתה לשיר בלי חזרות ובלי כלום, את יודעת, בזמן ההופעה, נראה לי שזה יהיה הכי מגניב. אבל תגיד, איך זה עובד כשהם מחממים? נפגשים מאחורי הקלעים, שותים איזה דרינק לפני, או שזה סתם? כן, אני חושבת שזה מאוד תלוי באומן, אתה יודע, באומן המרכזי ובאג'נדה שלו. יש אומנים שהם לא יוצאים מהחדר ולא מדברים עם אף אחד וצריכים להתרכז, וזה מאוד מאוד מובן. ויש אומנים שהם יותר זורמים וכלילים ומסתובבים מאחורי הקלעים, אתה יודע, דווקא מחוץ לחדר. ונראה לי שאני אעשה איתה איזה דרינק, אני אגיד לה שלום, אני אתן לה חיבוק, אני אגיד לה שהיא מאוד אהובה וכיף שהיא באה אלינו. ונעשה חיים, אנחנו באנו לעשות חיים, בסך הכל מוזיקה זה דבר נורא נורא כיף, ואמורים להנות. אנחנו הולכות להרים את הפארק, בעזרת השם. נינה, את כבר שנתיים בלוס אנג'לס, איך שם? את מאושרת? כן, מאושרת. את יודעת, בהתחלה זה היה מאוד לא פשוט, וגם סוג של מאוד מרענן. וכמו כל דבר חדש, יש נפילות קשות וחזקות, אבל כמו כל דבר חדש, גם לומדים לקום ולהמשיך. סך הכל נורא נורא כיף לנו שם, ואנחנו עובדים הרבה. ועכשיו מתחילים לראות לאט לאט את התוצאות, לקטוף את הפירות לאט לאט. אבל תודי, הכי טוב זה לבקר בארץ כתייר, לא? קבלת פנים מאוד חמה קיבלה אתכם. אני גם מרגישה תיירת פה בכלל, אתה יודע, זה הבית שלי. אז תמיד כשאני באה, לפני שאנחנו מגיעים לכאן, אני תמיד נורא נורא מתרגשת ומחכה להגיע לכאן. עם הג'טלג והחום מאוד מאוד קשה שיש פה בימים האחרונים, חייבת להודות. כן, ואתם מופיעים ביחד, נכון? את ובן זוגך. אז מה עושים עם הילדה? איך זה בדיוק עובד? יש לנו בייביסיטר, שכשאנחנו יוצאים לטורים בארצות הברית, יש לנו פשוט בייביסיטר שבא איתנו. הילדה איתנו כל הזמן. היא מאוד אוהבת את זה גם, היא כבר... קודם כל, היא טסה, היא הספיקה לטוס הרבה יותר ממה שאני הספקתי לטוס עד גיל 21, זה בטוח. והיא מאוד מתחברת לזה, לכל העניין של הטיסות והשדות תעופה וההופעות, והיא גם מאוד מוזיקלית, אז זה מאוד, מאוד קל. איך האנגלית שלה? יש אקסנט? יש אקסנט, כן. היא לא אומרת love, היא אומרת love. ובדקתי אותה כמה פעמים, כשניסיתי לדבר איתה ככה בלי התראה מוקדמת, היא פשוט מדברת עם מבטא, זה נורא מצחיק. אבל היא מדברת אנגלית נהדר. יוכל ללמד אותי. טוב, זה הכי טוב. נינת טייב, תודה רבה שהיית איתנו ובהצלחה. תודה רבה לכם, תודה רבה. איזה חמודה. אז רגע, תגידי, אז היא מופיעה כאן, היא מחממת את אלניס מה ביום שני? ביום שני מחממת את אלניס מוריסט. אבל היא גם מופיעה גם לבד. נכון, אז ביום שלישי יש לה גם מופע בחיפה, מחר יש לה בזאפה תל אביב, היא גם מופיעה מופע אקוסטי וגם חשמלי. מרביצה רוק אנד רול, ומרגישה כמו שהיא אמרה בבית, היא אף פעם לא מרגישה...